בסופו של דבר, מקסימום תקבלו בית חדש. אבל ממה צריך להיזהר ואיך עושים את זה? הדבר הראשון שצריך לעשות זה להחליט שהולכים עם יזם בעל ניסיון. יש היום המון יזמים בשוק. כולם הבינו שהתחדשות עירונית זה הדבר הבא. וכולם קופצים על העגלה. אני חושב שמי שעוסק בהתחדשות עירונית צריך לעסוק רק בהתחדשות עירונית. אי אפשר לעסוק בהתחדשות עירונית ותוך כדי לעשות דברים אחרים. ולכן הבחירה בחברה או ביזם שיניע את התהליך ויקדם אותו, חייבת להיות כזו של חברה שעוסקת בתחום, שיש לה ניסיון בתחום, שזה בית. זאת אומרת, אותו יזם, החברה שלו צריכה להיות הבית של בעלי הדירות בכל התקופה הזו. ישנם מסלולים, אפשרויות שונות, ואנחנו נשמח שתפרט ונעשה את זה מסודר בכיף. בכיף. דיברנו מקודם על, התחלנו בתמות. נכון. אנחנו בעצם יודעים שיש שני מסלולים עיקריים. המסלול הראשון זה תמ"א 38, שמחולק לשתיים. תמ"א הראשון שנקרא מוכר כתמ"א 1, שלוקחים בניין ישן, מחזקים אותו, מוסיפים לו מרפסות, ממ"דים, מוסיפים כך וכך קומות לבניין. זה המסלול הראשון. אני פחות מתחבר אליו, כי לקחת בניין ישן שנבנה לפני שנות ה-90 וה-80 ולחזק אותו, אני לא חושב שזה נכון. מה עוד שאני לא הייתי רוצה לגור בבניין שמשפצים אותו במשך 3 שנים. יש את התמ"א שאליה אני מתחבר יותר, שזה תמ"א 2, הריסה ובנייה מחדש. לוקחים את הבניין הישן, בעלי הדירות באותה תקופה עוברים לדירות חלופיות, הם מקבלים ערבות בנקאית על שווי הדירה החדשה שלהם, ככה שהם ישנים בשקט בלילה. לוקחים את הבניין, הורסים אותו, בונים בניין חדש עם כל מה שזה אומר, כולל חניונים, כולל בניין מתקדם, מעליות, נגישות וכו'. ובסופו של דבר בעלי הדירות חוזרים לדירה חדשה בבניין חדש. זה מסלולי התמ"א. אנחנו יותר מאמינים בתהליכים היותר מעניינים והיותר מאתגרים, שזה פינוי-בינוי. פינוי-בינוי בעצם אנחנו לוקחים מתחמים שלמים, מספר בניינים, לפחות 24 דירות קיימות, מקדמים תב"ע חדשה על אותו מתחם, כאשר בסופו של דבר אנחנו בונים שכונה. אנחנו לא בונים בניין 1 או 2, ואז אנחנו בעצם מייצרים מרקם חדש לכל האזור. אלה תהליכים שטובים לכולם, גם לרשות, גם לבעלי הדירות, גם לנו כיזמים. אנחנו בעצם בונים את העיר מחדש. איך באמת עושים את זה? איך מחדשים רחוב שלם? כאילו, מי מקבל את ההחלטה בסופו של דבר לעשות את זה? זה הרי לא כמו לחדש את הבית הפרטי שלי רק. ככה, קודם כל יש מספר תהליכים שצריך לעבור. עוד לפני שבכלל אנחנו ניגשים למי מחליט, מי מקבל את ההחלטה מה עושים, אנחנו עושים בדיקות מקדמיות מאוד נרחבות. אנחנו בעצם עושים בדיקות כלכליות, בדיקות אדריכליות, התכנות. אחרי שאנחנו רואים ששלושת המרכיבים הללו קיימים, אנחנו עושים בדיקה ראשונית ברשות שהמתחם הזה או האזור הזה באמת מיועד להתחדשות עירונית, והרשות תתמוך בקידום תוכנית שם. אחרי שהמרכיבים הללו מתקיימים, אז אנחנו מאגדים את בעלי הדירות, מציגים להם את התהליך, מייצרים אצלם נציגות, שזה חלק חשוב מאוד מאוד בתהליך. בעלי הדירות חייבים להיות חלק בלתי נפרד מהתהליך, כי ללא שיתוף פעולה מלא מצידם, זה לא קורה. ממנים להם משרד עורכי דין שמייצג אותם ושומר על כל מה שחשוב באמת עבורם, שומרים על הזכויות שלהם. אחרי שהגדנו אותם, אז בעצם מגיעים להסכם פינוי-בינוי מלא שכולל בתוכו עד רמת הבורג, ומשם יוצאים להתחיל לאשר את הפרויקט, כאשר יש מספר ועדות. הוועדה הראשונה זה בעצם הוועדה המקומית, אחרי הוועדה המקומית יש את הוועדה המחוזית, ובפינוי-בינוי יש גם את משרד השיכון, שהוא בעצם מכריז על המתחם כמתחם פינוי-בינוי, ללא הכרזה של משרד השיכון, ללא הכרזה של המדינה בעצם, לא ניתן לקיים פרויקט פינוי-בינוי. לכן אלה שלושת האישורים שבסופו של דבר צריכים להתקבל, כאשר הם יכולים להיות במקביל, הם יכולים להיות שלב אחרי שלב, תלוי בהתנהלות באותו פרויקט. לא באמת היינו צריכים את הכתבה כדי לדעת, וראינו את זה בחדשות, אני אציג את הנושא, אני בטוח שאתה ראית גם, הכתבה לגבי כמה תמ"א 38 התרחקה מהייעוד המקורי שלה, וכמה היום ישנן עסקאות שכל כולן
בעצם לטובת גם היזם וגם מי שעושה את הפרויקט, שבעצם האנשים שעושים את הפרויקט הזה לא חוזרים לגור בדירות האלה, אלא בעצם מקבלים איזשהו פיצוי שאמור להיות לפי ערך הדירה החדשה שתיבנה, כן ולא, זה כבר תלוי בהם ובמשא ומתן שהם עורכים, ובעצם עוברים לגור במקום אחר וחדש עם הכסף שהערך של הדירה שלהם שווה. האם גם בפינוי-בינוי, שהוא לא תמ"א 38, כמובן תוכל גם להתייחס לנושא הזה אם תרצה, האם בפינוי-בינוי באופן כללי יש גם איזשהו אינטרס לעשות עסקה מהסוג הזה שבה אני לא חוזר לגור בבית החדש, ואפשר לעשות עם היזם איזושהי עסקה לגבי הערך או השווי של הדירה החדשה שתיבנה, וכמובן התגמול הכספי שמגיע לי בעבורה? תראה, במתחמים של פינוי-בינוי בדרך כלל פרויקטים של פינוי-בינוי בדרך כלל עושים במתחמים לשכונות ישנות, שכונות נחלשות, שרוב בעלי הדירות שם רוצים שדרג את רמת החיים שלהם. גרים בדירות שלא אתה ולא אני היינו רוצים לגור בהם, והדבר היחיד שמעניין אותם זה להתחדש, לעבור לגור בדירה גדולה יותר, דירה עם ממ"ד, מרפסת, לשפר את רמת החיים שלהם. אני נתקלתי דווקא בסוגים אחרים של אנשים שרוצים למכור את דירתם, או ליזם או למישהו אחר. אנשים שאומרים, תשמע, היום אני משלם 1.5 גרוש החזקת בניין, מחר בוקר אני אעבור לגור במגדלים או ברבי קומות, או בבניינים שההחזקה שלהם מאוד מאוד גבוהה, ולא מתאים לי. אז אותם אנשים שוקלים למכור את דירתם, או ליזם, או למשקיעים כאלה ואחרים, לקחת את שווי הדירה, אולי לא החדשה באותו שלב, אבל הם כבר העלו את ערך הדירה, וללכת לרכוש דירה במקום אחר. אבל המהות מבחינתי של פינוי-בינוי וכל תהליכי התחדשות העירונית, זה לשפר את רמת החיים מעבר למה שיש לי היום. יפה, ומה איתכם? אם גם אתם רוצים לשפר ויש לכם עוד שאלות, אם אתם שומעים אותנו, ואני מבטיח לכם שהשעה הזאת תחלוף לכם בלי שתרגישו, אז נצלו את ההזדמנות ותעלו לשידור ותשאלו. אנחנו מארחים למי שמצטרף אלינו, בוקר טוב לכם, בשישי כל אחד מתעורר בזמנו ועסוק בענייניו. אז שלום לכם, אני אציג את האורח שלנו, יוסי כהן, הוא מנכ"ל נקסט אורבן, התחדשות עירונית, וזה גם נושא התוכנית שלנו. לשאלות שלכם, ואתם מאזינים ושומעים, אם הם מתעוררות בכם 8-123-456 שלוחה 111. זה מספר הטלפון שלנו כאן באולפן, ואנחנו פתוחים ונשמח לשמוע מכם ולקבל את השאלות שלכם. אותי הנושא הזה תמיד מעניין במיוחד, ויש לי עוד הרבה מאוד שאלות ועוד הרבה מאוד נושאים שאנחנו ככה ננסה להקיף את העירייה הזאת ככל שהזמן יותיר לנו, היות ואנחנו בהחלט רוצים לשמוע גם מכם, אז תתקשרו גם ותשאלו גם. אל תיתנו לי לשאול את כל השאלות, תשאלו גם כמובן כשאתם משתפים בדירות, בבתים שאתם גרים בהם. והשאלות רלוונטיות בעבור מקום מגוריכם. 8-123-456 שלוחה 111, 8-123-456 שלוחה 111. זה הזמן להתקשר ונחזור איתכם. המומחים, קו פתוח לשאלות שלכם. מגיש שירן גולדשטיין. נקסט אורבן, חברת התחדשות עירונית הגדולה בצפון. דרך חדשה להביט על הנוף. 888-0777. פסטיבל מחירות בדיווני סנטר. 50% הנחה על כל דגמי התצוגה ועודפי יבוא. דיווני סנטר! חיפה מול קניון לב המפרץ. כל החנות ב-60% הנחה. אופטיקה אלפרין. גבר, זוכר? יום שישי, ט"ו באב, אז למה אתה מחכה? התקשר עכשיו לזר פור יו, כוכבית 5444, הזמן לזר של אהבה ב-179 שקלים, ותקבל מארז טיפוח מבית סבון ב-19 שקלים בלבד. זר פור יו, כוכבית 5444. זאת פרסומת לסדרת מזגני אלקטרה פלטינום A. מזגן שלהפעיל אותו עולה פחות מ2 שקלים ללילה. אלקטרה מציגה את מזגן אלקטרה פלטינום A, העולה פחות מ2 שקלים ללילה שלם של מיזוג. אלקטרה. תחשיב החשמל ל7 שעות ב-24 מעלות בחדר בשטח 12 מטרים רבועים, בדגמים 100, 120 ו-140 אינוורטר. עקב הביקוש הרב הם חוזרים לישראל. אלפאביל בהרכב המקורי, בהופעה חד פעמית בישראל עם כל להיטי הענק. 5 בספטמבר, מרכז הקונגרסים חיפה. כרטיסים בקופת ברק, 837-7777.
ותיקים לבית הספר ולגן קונים טען 2000, טען 2000. גם המחיר הצעצוע. והפעם, חקלאי ראש פינה מגישים אגסים ישראליים, טעימים ועסיסיים. חפשו את הפירות והירקות עם סמל הדחליל, סימן האיכות של חקלאי הגליל. דלתות פנדור, במקום הראשון בישראל, בפער ניכר מהמתחרים. סקר דעת קהל שערך מכון גיאוקרטוגרפיה בעבור המבחן של המדינה, בדק ומצא. כ-70% מבעלי הדעה בחרו בדלתות פנדור, דלתות הפנים הטובות והדקורטיביות ביותר בישראל. פנדור, חברת הדלתות הגדולה בישראל. סייל קיץ ברשת הודיז, 3 פריטי קיץ ב100 שקלים בלבד, 3 פריטים ב100 שקלים, עכשיו בסניפי הודיז ובאתר, בכפוף לתקנון. אמא, יש לי מה ללבוש. עכשיו בפוקס, חוזרים לבית הספר עם 6 חולצות ילדים במגוון צבעים רק ב99 שקלים ו90, והדפסת סמלי בית הספר מתנה, כפוף לרשימת החנויות המשתתפות ולתנאי המבצע. פוקס. שלום, כאן דוקטור דיאבוליד, מנהל DW, המרכז להשתלות שיניים. עדיין קיימים אנשים אשר סובלים מתותבות או בעיות חניכיים. זה לא גזירה משמיים. הרבה אנשים כבר שינו את החיים שלהם בזכות השיטה החדשה שלנו, השתלות שיניים ביום אחד. זו יכולה להיות המציאות החדשה של כל אחד ואחת מכם. התקשרו אליי, 6817-240. DW, המרכז להשתלות שיניים, הדרך לחיוך מושלם, מגדלי הקריון 2, קומה 5, 6817-240. המומחים, קו פתוח לשאלות שלכם. מגיש שירן גולדשטיין. שלום ותודה שחזרתם אלינו. 24 דקות אחרי 8, המומחים ברדיו חיפה, והבוקר הזה אנחנו מקדישים את השעה לנושא פינוי-בינוי. אם גם אתם גרים בבתים שנבנו לפני שנות ה-90, אם גם אתם גרים ברחוב שמבצעים בו אולי עבודת פינוי-בינוי והייתם רוצים לדעת עוד האם זה יכול להתאים גם לכם, במה כרוך התהליך, מאיפה מתחילים, האם יש סיכונים שאתם צריכים לקחת או לוקחים כשאתם הולכים על תהליך כזה של פינוי-בינוי, כמה זמן הוא בכלל לוקח, והאם חלילה אתם עלולים לאבד את הבית שלכם? כל השאלות, גם עם קו פתוח לשאלות שלכם כמובן, וגם יוסי כהן, מנכ"ל נקסט אורבן, משיב לשאלות שלנו כאן באולפן ולשאלות שלכם. נקסט אורבן, התחדשות עירונית, זה גם נושא התוכנית שלנו. יוסי כהן, בוקר טוב לך שוב. בוקר טוב. 8123-456, שלוחה 111, אתם מוזמנים להתקשר כבר עכשיו. אני מת לשמוע ממאזינים שרוצים לדעת בקשר לבית שלהם. זה הסיפורים הכי מעניינים. ואל תפספסו את ההזדמנות רק לשאול, רק לברר. 8123 456, שלוחה 111, תתקשרו אלינו. אז יוסי, אנחנו חוזרים ועוסקים בנושא שלנו, בפינוי, בינוי וההתחדשות העירונית שבאה בעקבותיו. אולי קצת ניגע בפרויקטים שאתם עושים כאן בחיפה, וכדאי שנשמע עליהם, כי אנחנו גם יכולים ללמוד מהם. בשמחה. יאללה. אנחנו היום בחיפה מתמקדים במספר אזורים. אנחנו מתמקדים בשכונות החוף, שזה בעצם כל הכניסה לחיפה. אני כחיפאי חדש, כשהגעתי לחיפה, ראיתי את הכניסה לחיפה, אמרתי, משהו פה לא תקין. לא יכול להיות שהמקום, אפשר להגיד הכי יפה בישראל, הכניסה שלו נראית כך. אני מסתכל על נתניה, ואני מסתכל היום על אולגה, שפעם, מה היה באולגה? כלום. ואני רואה את הבניינים בכניסה לחיפה, ואני אומר, משהו חייב לקרות פה. וזה בעצם הביא אותנו להתחיל לפעול בחיפה. אנחנו מקדמים היום בקו החוף, בשער העלייה, ברחוב הרותם, 3 מתחמים. אני חייב לציין שעיריית חיפה קידמה איזושהי תוכנית לשכונות החוף, ואנחנו צוללים לתוך התוכנית שהיא קידמה, ובתוך התוכנית הזו אנחנו בעצם יוזמים 3 מתחמים של פינוי-בינוי, שאני מאמין ומקווה שבסופו של דבר יהיו מגדלים בשכונות החוף של חיפה. תשמע, קודם כל אנחנו כבר סקרנים לראות את התוצאות. כבר סקרנת וגירית לנו את הדמיון. מה החיפאים צריכים לדעת לגבי פינוי-בינוי? מה כדאי שיבררו, או אולי זווית הראייה שלך לגבי נושא הפינוי-בינוי בחיפה? קודם כל החיפאים צריכים להאמין. הם צריכים להאמין שזה יקרה, כי אני שומע כל הזמן, זה לא יקרה, זה ייקח 700 שנה,
לא רוצים שזה יקרה, אז אני דווקא רוצה לומר להם, זה יקרה. אנחנו פה כדי שזה יקרה. אני דווקא אני אברח משכונות החוף, אני אלך לשכונת נווה שאנן. אנחנו בנווה שאנן מקדמים כ6-7 פרויקטים, כאשר יש לנו פרויקט מאוד מתקדם ברחוב ניסנבוים, שניסו לקדם אותו במשך 5-6 שנים. אנחנו הגענו למתחם לפני כשנה, כאשר העירייה מאוד מעודדת ותומכת בפרויקט. יש שם 104 דירות ישנות, 104 בעלי דירות שמאוד רוצים כבר שיהיה להם בניין חדש, שיהיה להם מעלית. שם המון אנשים מבוגרים שעולים לקומה שלישית ורביעית בלי מעלית. תחשוב שאני זוכר את אבי זיכרונו לברכה, שהוא היה עולה לקומה שלישית במדרגות, הוא לא היה יורד מהדירה, הוא היה נשאר שם יום שלם. ואני מסתכל על אותם אנשים, זה מה הם רוצים. הם רוצים שיהיה להם בניין חדש, הם רוצים מעליות, הם רוצים חיים חדשים. והפרויקט הזה הוא פרויקט שבעיניי יהיה אחד היפים בחיפה. יקומו שם 4 רבי קומות של 26 קומות עם קומת מסחר על רחוב ניסנבוים, ומשם אנחנו נמשיך. בבניין כזה או בבניינים כאלו, מי לוקח את היוזמה? זאת אומרת, אם אני רק דייר אחד בבניין ואני רוצה להדליק את החבר'ה, מה שנקרא, מה אתה ממליץ לעשות? קודם כל, כדי שפרויקט פינוי-בינוי יצליח, בעלי דירות חייבים להתאגד. חייבת להיות נציגות. אני יכול לומר לך שבמקומות שיש נציגות ונציגות חזקה, התהליכים רצים. כי באותה נציגות שבדרך כלל 2-3 מאוד דומיננטיים, הם סוחפים אחריהם את בעלי הדירות. הם גם מתקשרים והולכים בעצמם לעירייה ודופקים על שולחנות. הם מוצאים את היזם הנכון שבסופו של דבר יגיע למתחם. כי אני בתור יזם אומנם רוצה ליזום, אבל אני לא מכיר באופן אישי לפחות בהתחלה את בעלי הדירות, ואני צריך את אותו גורם מלכד ראשוני שיעזור לנו להגיע לבעלי הדירות. בעיניי זה המרכיב הכי חשוב בתהליך. איך נמנעים מכך שהתהליך הזה יגרור אחריו עוגמת נפש או סכסוכים מיותרים? אתה יודע, אני לא צריך להסביר מה תהליכים כאלה יכולים לעשות בין אנשים. תראה, אני תמיד אומר, בכל דבר בחיים הכל זה אנשים. כאשר אתה מדבר לאנשים בגובה העיניים, ואתה יושב איתם, ואתה מראה להם שהאינטרס הוא אינטרס משותף לכולם, גם לי כיזם וגם להם כבעלי דירות וגם לרשות. כשזה ברור, הדברים הרבה יותר פשוטים. אני לא יכול לומר לך שאין בדרך מחלוקות ומריבות, והוא אומר רגע, הוא מקבל יותר והוא ככה, וכל מיני דברים שאתה יודע שהם לא קיימים, אבל אנשים מטבעם כך חושבים. אבל לאט לאט, כאשר התהליך מתקדם ורואים שהכל שקוף והכל על השולחן והמטרה היא מטרה משותפת, הדברים הללו כמעט נעלמים. ומה בבית שלכם? או מה בראש שלכם? אתם יותר מוזמנים לשתף אותנו ולשאול בנושא כמובן, והוא פינוי-בינוי. יוסי כהן, מנכ"ל נקס אורבן, התחדשות עירונית, ישמח להשיב לשאלות שלכם, ואנחנו יותר מנשמח לשמוע מכם עם הדוגמאות, המקרים הפרטיים שלכם והשאלות הקשורות כמובן בבית או בבניין שבו אתם גרים. 8123 456 שלוחה 111, תרגישו חופשי לעלות לשידור ותתקשרו אלינו 8123 456 שלוחה 111. אז אולי שאלת השאלות, ואני גם ממשיך מאיכן שהפסקנו קודם לכן, איך בוחרים יזם טוב? שאלת השאלות באמת. תשמע, אני משוחד. ברור. כי אנחנו חברה שעוסקת בתחום, אבל אני אנסה להיות... אני אנסה... להדריך את המאזין. בדיוק. בבקשה. קודם כל שבאים, להבדיל מפרויקטים של תמ"א 38 ופרויקט בנייה רגיל, שזה בדרך כלל בניין אחד, 2 בניינים, פרויקט פינוי-בינוי זה תהליך מאוד מורכב. פחות חשוב מי יבנה אותו בסופו של דבר, כי אנחנו בהמשך בטח נדבר גם על בניית פרויקט כזה. חשוב מאוד שזה יהיה יזם שיש לו ניסיון בתהליכים כאלה, שיודע לקחת כמות די גדולה של בניינים, די גדולה של בעלי דירות, יודע להתנהל, יש לו את האנשים המתאימים שיכולים להתנהל מול כל כך הרבה אנשים, אין ברמה האישית, אין ברמה הפסיכולוגית. תחשוב שבמתחמים כאלה יש אנשים בני 80-90 שלא מעניין אותם לזוז מהמקום שהם נמצאים. נכון. ואתה צריך להגיע אליהם, ואתה צריך לנסות למצוא את הדרך, לגרום להם להבין שזה חשוב גם עבורם, או אם לא עבורם, עבור הילדים שלהם. אז מבחינתי, החלק הכי חשוב בבחירת היזם, זה יזם שיש לו ניסיון בתהליכים כאלה, יש לו את האנשים שזה המקצוע שלהם,
ושהוא עוסק אך ורק בזה. ואני אוסיף עוד משהו, שכמובן רלוונטי גם בתחומים אחרים, הנדבך של האישיות. אני אומר, תמיד, תסתכלו טוב טוב מהבן אדם, לפני הכל. אז תכירו את יוסי כהן, מנכ"ל נקסט אורבן, התחדשות עירונית, ועכשיו אנחנו הולכים לעשות לכם חיים קלים, או לפחות להקל עליכם, כדי לנסות להבין האם יש אופציה אצלכם בבית, אצלכם ברחוב, לקיים תהליך של פינוי-בינוי. האם, יוסי, ומה הם התנאים ההכרחיים להתממשות תהליך שכזה? יש מספר תנאים מאוד בסיסיים שחייבים להתקיים על מנת שפרויקט כזה יצא לדרך. קודם כל אנחנו חייבים, התנאי הראשון וההכרחי הוא חתימה של בעלי דירות על הסכמה לפרויקט כזה. כי בסופו של דבר, עם כל הכבוד לי כיזם ולרשות כרשות, הבתים והבניינים הם בעלות בעלי דירות, שלך, שלו, שלה, שאנחנו צריכים את הסכמתם. נכון. החוק היום מאפשר אחוז מסוים של בעלי דירות על מנת להתחיל, אבל אנחנו בכל אופן לא מתחילים לפני ש80% מבעלי הדירות נותנים הסכמה ראשונית לתהליך. אוקיי. זה התנאי הראשון שאיתו בכלל יוצאים קדימה. בהמשך, אחרי שהם עוברים את כל הדרך עד ליום שהפרויקט מאושר, בסופו של דבר אנחנו צריכים להגיע ל100% הסכמות, אבל כדי להתחיל אנחנו צריכים 80% מבעלי הדירות. השלב השני זה בעצם הכרזה של הרשות, כי המתחם הוא מתחם בעצם מיועד לפינוי-בינוי. ללא הכרזה לא ניתן לעשות שום דבר. משם אנחנו מתקדמים לטאבה, אנחנו הולכים בעצם לתכנן אזור חדש, להכין טאבה חדשה, תוכנית בניין עיר חדשה, שבעצם תוכל להכיל את כל הדירות, את כל הבניינים החדשים שיקומו במתחם, שזה תהליך שהוא בעצם יותר תהליך תכנוני, אדריכלי, בוועדות השונות, תהליך שכמעט כל יזם שעשה פרויקטים כאלה ואחרים יודע לקדם, ומשם, אחרי שהפרויקט אושר, יש בעצם את השלב המשמעותי ביותר, שהוא הכי חשוב בכל התהליך הזה, זה בעצם מה שנקרא הבנק המלווה. ובעיניי זה המהות של פרויקט פינוי-בינוי, זה החלק הכי חשוב. כל הזמן שואלים אותי, מה חשוב? מה חשוב? חשוב שאני אקבל דירה כזו? אני אומר להם, חברים, חשוב שיהיה לכם ביטחונות. היום אין פרויקט במדינת ישראל, פרויקט בנייה שיוצא לדרך ללא בנק מלווה. אנחנו לא מדברים על כל מה שאנחנו שומעים בתקופה האחרונה, אלא אנחנו מדברים על פרויקטים ממש, פרויקטים לבנייה, בעיקר פרויקטים של התחדשות עירונית. היום, על מנת שאני כיזם או כחברת בנייה יוכל לקחת פרויקט ולקדם אותו, אני חייב בנק מלווה. אני צריך להגיע לאחד מהבנקים הגדולים, הבנק צריך לבדוק את הפרויקט, את ההיתכנות הכלכלית שלו, ולהגיד, אני אתן ליווי בנקאי. מאותו רגע, בעצם הבעלים של הפרויקט, זה לא אני, לא בעלי הדירות, אלא הבנק. ומאותו רגע שיש בנק מלווה, בעלי הדירות יכולים לישון בשקט. כי בעצם הבנק המלווה נותן לכל בעל דירה ערבות בנקאית על פי חוק מחר, על שווי הדירה החדשה שלו. זאת אומרת שנניח שהיום אני גר בדירה שהיא שווה, רק בשביל הדוגמה, 800,000 ש"ח. והשמאי של הבנק יעריך שהדירה החדשה שאני אקבל שווה 1.5 מיליון ש"ח. אני ביום שאני עוזב, לפני שאני עוזב את דירתי, אני מקבל ערבות מהבנק המלווה, לא מהיזם, אלא מהבנק, על שווי הדירה החדשה. כך שבאותו רגע שנתתי את המפתחות של הבית הישן שלי, אני נמצא במצב הכי טוב בעולם. כי יש לי ערבות בנקאית על שווי הדירה החדשה. כך שאם חס וחלילה יקרה דבר, אני מוגן. וזה בעיניי החלק הכי חשוב. ללא התנאי הזה, אם הוא לא מתקיים התנאי הזה, אין פרויקט. יפה, ובטח כמובן שאנחנו רק יכולים ללמוד מזה. תגיד, המושג הזה פינוי, הוא לא טריוויאלי לאף בן אדם. אף אחד לא רוצה ולא אוהב שמפנים אותו. זה מעורר חרדה, זה מעורר חשש מלהתחיל את התהליך הזה? בהחלט. בוא ננסה להתמודד איתו קצת. תחשוב על זה שאני גר בבית מסוים 40 שנה, ואומרים לי, תשמע, כל מה שאתה מכיר עד היום, אתה קם ועוזב והולך אל הלא נודע. זה בעצם הרפתקה. שהרבה מאוד אנשים, תחשוב שיש אנשים שהולכים לעשות קניות בסופר, הם חושבים פעמיים, רגע, אני אקנה את זה, אני אקנה את זה, אני אעשה כך או כך. אז מה זה לעזוב בית? לעזוב את החיים שלך, לעזוב את כל הזיכרונות שלך.
וזו בדיוק הנקודה, זה התהליך הפסיכולוגי שאנחנו עוברים עם בעלי הדירות. יש אנשים שבשבילם זה פשוט לא מעניין אותם, מעניין אותם לראות כבר את הבית החדש. אנשים שהזיכרונות שם, הילדות שם, המשפחה שם, שברגע שאת הנקודה הזו אתה מצליח לפצח, אז התהליך כבר זורם. אגב, לאן באמת עוברים? יש המון אופציות. האופציה הידועה והטריוויאליטי שלכם, הם עוברים לדירות חלופיות, לדירות סחורות. שוכרים להם דירה לתקופת הבנייה, כמובן דרך אגב, את כל התהליך, מי שמממן זה היזם. בעלי הדירות לא נושאים שקל בכל התהליך. גם את הסחירות בתקופת הבנייה, היזם משלם, וכמובן גם יש להם ערבות בנקאית לכל תקופת הסחירות, על שווי הסחירות, שאם חס וחלילה קרה משהו, הם מוגנים. אנחנו יותר מכוונים למקום של תהליך טיפה שונה, שהוא נקרא בינוי-פינוי ולא פינוי-בינוי. כלומר, יש מקומות שאנחנו יכולים, יש שטח צמוד לאותו מתחם, שאפשר להתחיל לבנות עליו, ואז בעצם מעבירים את בעלי הדירות כבר לדירה חדשה, ביום שהם מפנים את דירתם הישנה, ואז הורסים את הבתים הישנים. לא בכל מקום זה מתאפשר, כי יש מקומות שהשטח לא מספיק כדי להתחיל לבנות, אבל היום המדינה מאוד מאוד תומכת בעניין, ואפילו הוקמה ממש בימים האחרונים רשות להתחדשות עירונית מטעם המדינה, שתפקידה לספק קרקעות חלופיות או משלימות לפרויקטים כאלה, כדי שהם ייתנו את הפתרון הזה. ברגע שפתרון כזה הוא קיים, זה חוסך המון דברים. בעל דירה לא צריך לעזוב את דירתו לדיר חלופי. אין פה צורך בביטחונות, כי הוא נכנס ישר לבית חדש, וזה גם מוריד מעליו את כל החששות. זה מקצר את התהליכים, זה הרבה הרבה יותר פשוט. לא בכל מקום זה מתאפשר. אנחנו גם יודעים שניקח את חיפה כדוגמה, אין בחיפה המון דירות להשכרה. ובפרק זמן יחסית זהה, אמורים להיות כמה פרויקטים של פינוי-בינוי בעיר, אז צריך לתת את הדעת לאן באמת אותם בעלי דירות ילכו בתקופה הזו, אבל זו חשיבה שאנחנו עושים יחד עם בעלי הדירות, יחד עם עורכי הדין של בעלי הדירות, כאשר כל בעל דירה בסוף יהיה לו דירה להיות בה גם בתקופת הבנייה. טווחי הזמנים של ההליך? נגעת בנקודה. החלק הראשון שהוא בעצם מהיום שאנחנו נפגשים עם המתחם עד ליום ש80% מבעלי הדירות חותמים, זה בעצם הנעלם העיקרי מבחינתנו. יש מקומות שזה רץ ותוך חודשיים, 3-4 אתה כבר נמצא בתוך התהליך, ויש מקומות שזה הרבה יותר. ברגע שהגענו לשלב הזה, השלב הבא הוא פחות או יותר די ברור. לאשר פרויקט כזה, מהיום ש80% חתמו עד ליום שהפרויקט שיש בעצם טאבה מאושרת, זה תהליך של בערך בין 2-3. לבנות פרויקט כזה זה גם בין 2-3. זאת אומרת, איך שאנחנו לא מסתכלים על זה, זה תהליכים של 5-6 שנים. אבל אני תמיד אומר לבעלי הדירות משפט מאוד פשוט. 5 השנים הללו יעברו כך או כך. עדיף שהם יעברו, ובסופו של דבר יהיה לנו בית חדש. זה נכון כל כך, וזה אגב נכון לגבי הרבה דברים בחיים. אנחנו צריכים לצאת להפסקה קצרצרה, מיד נחזור, ונשמח יותר מנשמח אפילו לשמוע מכם לגבי השאלות שמתעוררות בכם במהלך התוכנית, עוד דברים שאתם רוצים לדעת בנושא פינוי-בינוי, דוגמאות או מקרים פרטיים שלכם מהבתים או בנייני המגורים שאתם גרים בהם. אתם יותר ממוזמנים לעלות לשידור וגם לשתף ולשאול. 8123-456 שלוחה 111. המומחים ברדיו חיפה, איזה כיף לעשות את הבוקר הזה יחד. אותי התוכנית סופר מעניינת, ואם גם אתם מתעניינים ורוצים לדעת עוד, תתקשרו אלינו 8123-456 שלוחה 111. יוסי כהן, מנכ"ל נקסט אורבן, התחדשות עירונית, כאן באולפן, ואנחנו מיד שווים אליכם. המומחים, קו פתוח לשאלות שלכם. מגיש שירן גולדשטיין. רדיו חיפה. והערב, ערב שידורים מלא באהבה. ט"ו באב ברדיו חיפה. שישי, 7 בערב, עורך גיא בזק. נקסט אורבן, חברת התחדשות עירונית הגדולה בצפון. דרך חדשה להביט על הנוף. 888-0777. גבר, זוכר? יום שישי, ט"ו באב, אז למה אתה מחכה?
התקשר עכשיו לזר פור יו, כוכבית 5444, הזמן לזר של אהבה ב-179 שקלים, ותקבל מארז טיפוח מבית סבון ב-19 שקלים בלבד. זר פור יו, כוכבית 5444. אמא, יש לי מה ללבוש. עכשיו בפוקס, חוזרים לבית הספר עם 6 חולצות ילדים במגוון צבעים רק ב-99 שקלים ו-90. והדפסת סמלי בית הספר, מתנה. כפוף לרשימת החנויות המשתתפות ולתנאי המבצע. פוקס. הירקות מעולים גליל, הפירות נפלאים גליל. והפעם, חקלאי ראש פינה מגישים אגסים ישראליים, טעימים ועסיסיים. באמא שלך, עזוב אותך מהאננס. מעכשיו, רק אגס. חפשו את הפירות והירקות עם סמל הדחליל, סימן האיכות של חקלאי הגליל. 1 פלוס 2 מתנה! עד 80% הנחה! גם כשכולם עושים מבצעים, בסיטי סנטר אאוטלט משלמים פחות. סיטי סנטר אאוטלט. עולם המים בחמת גדר, הבריכות הקרות, המזרקות, מגלשות המים, והכל לצד האוהלים ומלון ספא ויליג' המשפחתי. חורף קיץ לא רגיל, לכל ילד, לכל גיל, חמת גדר יוצא מגדר הרגיל. חמת גדר יוצא מגדר הרגיל. FVP USA. FVP, המצבר שמניע את אמריקה עם 2 אחריות. שלום, כאן השף סגב משה. כשאני מספר לאנשים שלמדתי בבית ספר מקצועי, הם אומרים לי, לא ידעתי. כשאני אומר להם שזה היה המזל שלי בחיים, ורק שם יכולתי לבטא את הכישרון שלי, הם אומרים, לא ידעתי. אז הורים, יש לכם ילדים כישרוניים בגיל תיכון והם הולכים לאיבוד בתיכון רגיל? תרשמו אותם מהר לאחד מבתי הספר המקצועיים של משרד העבודה והרווחה, לומדים בכיתות קטנות, עיצוב, אלקטרוניקה, אומנות הבישול ועוד, ויוצאים עם מקצוע, מוכנים לחיים. חפשו בגוגל, לא ידעתי. אוגוסט של פסטיבלים בקניון הסינמול, והשבוע פסטיבל דינוזאורים. חוזרים בזמן עם הילדים לתקופת הדינוזאורים. בואו לפגוש מגוון דינוזאורים ולמצוא שלדי דינוזאורים בפעילות חפירה בחול, משני עד שישי בקניון הסינמול. שופינג ובילוי מהסרטים. צומת לב המפרץ, פרטים באתר ובפייסבוק. לא שנה, לא שנתיים, 11 שנים ברציפות, ובפער ניכר מהמתחרים. פנדור במקום הראשון. בכל סקרי דעת הקהל שערך מכון גיאוקרטוגרפיה בעבור המבחן של המדינה ב10 השנים האחרונות, נבחרו דלתות פנדור שוב ושוב, דלתות הפנים הטובות והדקורטיביות ביותר בישראל. פנדור, חברת הדלתות הגדולה בישראל. רדיו חיפה. המומחים, קו פתוח לשאלות שלכם. מגיש שירן גולדשטיין. יוסי, אנחנו לפני זה דיברנו באמת על הכניסה במבואות הדרומיים של חיפה, הכניסה לעיר ואיך היא נראית היום, איך היא נראתה גם כשאתה בפעם הראשונה נכנסת ונתקלת בה, ואיך היא תיראה בעוד כמה שנים, אם באמת פרויקטים של פינוי-בינוי יחדשו את האזור הזה כמו שהיינו רוצים. אני חייב לספר לך, כשהגעתי לחיפה, אני הגעתי לחיפה לפני 2 לא הכרתי כלום, מבחינתי חיפה הייתה דרך צפונה. הגעתי במקרה, וכנראה שזה לא באמת במקרה, ואני הגעתי הנה ברכבת, וירדתי מהרכבת, והסתכלתי על הבתים, הסתכלתי על הים, הסתכלתי על ההר, הסתכלתי על הדבר היפה הזה, ואמרתי, יוסי, תשמע, פה חייבים להיות מגדלים. פה חייב להיות, בכניסה לחיפה, חייבים להיות בניינים יפהפיים עם גשר, בניינים הללו לחוף הים המדהים שיש בחיפה, זה מה שאני רואה פה. אז זהו, אמרת בפרסומות את המילה גשר וזה הדליק אותי לאללה, לא חשבתי על זה, יאללה. תחשוב, יש לך היום את פארק הכט. נכון. מקום יפהפה, יש לך חוף ים נדיר. אבל כדי להגיע מהשכונות אל חוף הים, אתה צריך... נכון. חתיכת דרך. כן, יש כביש. נכון, יש לך כביש, יש לך תנועה. בעיני רוחי אני רואה, אם אנחנו ניקח את שער העלייה, או אפילו נווה דוד, שנווה דוד אני יודע שהיא הולכת להתחדש, ורק שבוע שעבר שמענו על פרויקט פינוי-בינוי שאושר של חברת אלמוג, ואני מאחל להם המון בהצלחה, כי ראיתי את הפרויקט והוא יפהפה. אני חושב שמהרחובות הללו לים צריך להיות גשר. תחשוב על גשר להולכי רגל, שעליו יהיו
בתי קפה קטנים. זה יכול להיות מדהים בעיניי. עשית לי צמרמורת. אני מדמיין את זה. ככה בכל אופן, אני והשותפים שלי רואים את חיפה. איזה יופי. באמת עשית לי צמרמורת. עכשיו אנחנו ממשיכים מדברים, רק למי שמצטרף אלינו, חזר אלינו אחרי הפסקה קצרה, אני אציג אותך ואזכיר שאנחנו מארחים הבוקר כאן באולפן המומחים את יוסי כהן, מנכ"ל נקסט אורבן, התחדשות עירונית, פינוי בינוי זה נושא התוכנית. מספר הטלפון שלנו, אתם עדיין מוזמנים לעלות לשידור ולהתקשר עם שאלות בנושא 8123-456, זה הכי פשוט שיש, שלוחה 111. שתף אותנו, כי כשקודם לכן עסקנו הרבה סביב הנושא, לא הגדרנו אותו, אבל עסקנו הרבה סביב הנושא של בעצם מה פינוי בינוי נותן לי, ונוכל להרחיב על זה. במקום לשאול מה פינוי בינוי נותן לי, בוא תשתף אותנו אולי בתגובות מפתיעות או מרגשות שאתה מקבל, שבאמת נדע מה פינוי בינוי נותן לבן אדם. אני אספר על שני מקרים. בבקשה. דיברנו מקודם על הפרויקט שהוא בעצם הפרויקט המתקדם שלנו ברחוב ניסנבוים בנווה שאנן. יש שם בחורה בשם רוזה. רוזה היא בעצם המנוע של הפרויקט הזה, היא בעלת דירה, עובדת חברת חשמל, בת 60 בערך. היא כבר 5-6 שנים ניסתה לקדם את הפרויקט, הגיעה לכל חברות הבנייה הכי גדולות, תמיד אמרו לה, תשמעי, חיפה לא מעניינת אותנו, לא עכשיו, אולי בעוד כמה שנים. כשאני הגעתי פעם ראשונה לפגוש אותה, היא אמרה לי, יוסי, תשמע, חבל על הזמן, לא יהיה פה פרויקט. תני לנו צ'אנס. ומהר מאוד הדברים קרו ורצו, וכשאני מדבר איתה על הפרויקט, או שהיא מדברת עם בעלי דירות על הפרויקט, אתה רואה את האור בעיניים, והציפייה שלה כבר לבית חדש, זה באמת מרגש אותי. שבוע שעבר, במקרה, בעל דירה בפרויקט ברחוב הרותם, שהוא בכלל בחור צעיר בן 30 שעזב את הארץ ומתגורר בלונדון. יש לו דירה קטנה, שהוא מתכוון לחזור אליה בעוד מספר חודשים. הגעתי אליו אחרי חיפוש ואיתור, איתרנו אותו, וסיפרתי לו על הפרויקט. הוא קודם כל לא ידע כלום, הוא לא ידע שבכלל הולך להיות דבר כזה. הוא היה בעננים, וכמובן שתוך כמה דקות הוא שלח לנו תפסים חתומים, והתחלנו להתקדם, ושוחחנו טלפונית והסתמסנו. ואז הוא רושם לי משפט שאותו אני באמת שומר, ואני אקריא אותו. הוא אומר לי, יוסי, תשמע, אני לא יודע אם אנשים מודים לך על מה שאתה עושה, אבל מגיע לך תודה רבה, אתה נותן לנו חיים חדשים ומעלה לנו את הערך של הדירות. וזה שווה הכל, כי בסופו של דבר, נכון, אנחנו יזמים ואנחנו רוצים לעשות כסף ואנחנו רוצים להצליח, אבל בתהליכים כאלה ארוכים, המגע האנושי והתגובות שאתה מקבל מאנשים, זה בעצם מה שעושה לך את היום. האמת היא שאחרי שאני שומע את הדברים שלך בתוכנית היום, אני חושב שהמושג חיים חדשים אפילו הולם יותר את התהליך הזה מאשר המושג פינוי-בינוי. כי זה לא באמת פינוי-בינוי. פינוי-בינוי זה משהו מאוד מכני, טכני כזה, נכון? בכלל ההגדרה של פינוי היא הגדרה רעה. של יד 2 כזה, זרקתי יד 2. לגמרי. בהחלט, אני הייתי מגדיר את התהליך הזה אחרת, התחדשות זה הרבה יותר נכון מאשר פינוי. לגמרי. יש עוד מסודות ההצלחה שכדאי שנדע על מנת שתהליך של פינוי-בינוי יצליח? כן. התחלנו ואמרנו שהמרכיב העיקרי זה נציגות. הדבר הנוסף זה הבנה של כל מי שנוגע בדבר, בייחוד של בעלי הדירות, שהתהליך הוא תהליך שקוף, והמטרה היא מטרה משותפת. הרבה פעמים אומרים לי בעלי דירות שבוחנים אפשרות לקדם תהליך כזה, אנחנו רוצים לנהל משא ומתן עם כל מיני יזמים. ואני אומר להם, חברים, מיותר. כי התמורות לבעלי הדירות והרווח של היזם בתהליכים כאלה הם תהליכים מאוד ברורים מראש. המדינה קבעה כללים מאוד ברורים לתהליך פינוי-בינוי. גם התמורות של בעלי הדירות וגם הרווח ליזם. ברגע ששני הדברים האלה הם ברורים, ומראש אנחנו נותנים לבעלי הדירות את התמורה המקסימלית המוגדרת בתהליך פינוי-בינוי, אז הכל שקוף והכל ברור. אין דבר כזה, רגע, אני אולי אצליח להוציא ממנו יותר, אולי אני אבקש ככה, אולי אני לא אחתום ואז אני אקבל כך. ברגע שהכל שקוף והכל על השולחן, ואני גם מראה לבעלי הדירות, זה הרווח שלי כיזם, אלה התמורות שלכם, אלה התמורות המקסימליות על מנת שהפרויקט יצא, והתהליך הוא שקוף, זה בעצם הסוד להצלחה מבחינתי. זה בעצם הסוד להצלחה. אתה יודע, כשאנחנו שומעים ככה מדבריך, נדמה שאם עושים הכל נכון, באמת אפשר להגיע למצב סיכון אפס. אבל,
היות ואתה לא יכול להתעסק בכל הפרויקטים של כל כולם מבין המאזינים שלנו, בכל זאת קצת על הסיכונים שהם עלולים לקחת כשהם נכנסים לפרויקט הזה. אתה יודע, אני תמיד אומר לבעלי הדירות, אין לכם סיכון. אין דבר כזה, אין סיכון. בכל דבר בחיים שעושים יש סיכון כזה או אחר. יכול מאוד להיות שבעלי דירות יבחרו יזם מסוים, הוא יתחיל את התהליך, ובדרך הוא יגיד, תקשיבו חברים, לא מתאים לי. כי התהליך הוא תהליך ארוך, מייגע, צריך המון אורך רוח, צריך כיסים עמוקים, אבל מבחינת הדיירים אין סיכון, כי ברגע שמישהו התחיל את התהליך, הוא הגיע לנקודה מסוימת, גם אם הוא באותה נקודה החליט לא להמשיך, יבוא מישהו שימשיך. עד ליום שבעלי הדירות בעצם עוזבים את דירתם, מבחינתם לא קורה כלום. אז הם בזבזו זמן, הם ישבו עם יזמים, התחילו לקדם את התהליך. מבחינתם התהליך מתחיל ביום שהם חתמו על הסכם, ויותר נכון ביום שהם עזבו את דירתם. ביום שהם עזבו את דירתם הם מגובים מבחינת כל הביטחונות האפשריים, ביטחון על שווי הדירה החדשה, ערבות בנקאית לסחירות, ערבות בדק. זאת אומרת, בעלי הדירות אין להם בעצם סיכון בתהליך. אבל צריך לעשות את זה מסודר, לגמרי. ואנחנו שומעים את זה כאן. אנחנו ממש בחלק האחרון של השעה, יש עוד משהו, אני מאוד ניסיתי, אתה יודע, להקיף, ואני חושב שהצלחנו יפה מאוד להקיף את הנושא הזה. אולי בכל זאת יש עוד משהו שאתה מרגיש שחשוב לך להדגיש ולנצל את זמן השידור שלנו. אני רק אגע, אתה יודע, כל הזמן, בסופו של דבר, מה שמעניין את בעלי הדירות מעבר לביטחונות ומעבר לישון טוב בלילה, יש המון חוסר הבנה בתחום. כי שומעים פינוי-בינוי, שומעים תמות, שומעים זה, שומעים כל מיני סיסמאות, ובינינו רוב בעלי הדירות הם אנשים שלא מבינים בתחום. אחרי שהסברנו את התהליכים, בואו ניגע רק במספר נקודות, מה בעצם יוצא לבעל דירה, מה הוא מקבל. נכון. ואני ישר אלך על התמורות המקסימליות בתחום. אנחנו לא נתחיל מלמטה ונגיע למעלה, נגיע למקסימום. בסופו של דבר, בעל דירה מקבל דירה חדשה בפרויקט חדש, בבניין מתקדם שבדרך כלל מתוכנן על ידי האדריכלים המובילים בתחום. הוא מקבל בעצם דירה חדשה בתוספת 25 מטר על גודל הדירה הקיימת, פלוס מרפסת, פלוס מחסן, פלוס חנייה, ורמת גימור זהה לדירות היזם. כי תמיד אומרים, בעלי דירות אומרים, רגע, יזם בא לעשות עלינו פה איזשהו סיבוב, בטח הדירות שלו יהיו הדירות הכי טובות בפרויקט, ואנחנו נקבל את אני לא אגיד את זה, אבל את הדירות הפחות טובות. חשוב להבין, בעלי הדירות הם שותפים מלאים של היזם בתהליך. הדירות של בעלי הדירות הן זהות לדירות היזם, ויזם שהולך לתהליך של פינוי-בינוי, יבנה את הטוב ביותר, כי בסופו של דבר הוא אמור למכור את הדירות שלו. ואלה דברים שמאוד מאוד מאוד חשוב לחדד, וברגע שהם מבינים אותם, התהליך הופך להיות הרבה יותר פשוט. לא אומר שהוא קל, אבל הוא הרבה יותר פשוט. תשמע, אני כבר מחכה למפגש הבא שלנו כאן יחד, ונעסוק כמובן בנושאים הללו הרלוונטיים הקשורים בהתחדשות עירונית ובפינוי-בינוי. יוסי כהן, מנכ"ל נקסט אורבן, תודה רבה לך. תודה רבה שירה. היה לי לעונג באמת. גם לי.